מורים לעברית מתמודדים עם המון אתגרים. למשל, איך לעזור לתלמידים באמת לדבר עברית? אם כמעט לא מדברים בכיתה, לא הגיע הזמן שיהיה פתרון לבעיה הזו? זה מעולה. אבל בינינו, זה לא פותר לי את הבעיה. בכיתה שלי יש תלמידים ברמות שונות. למשל, תלמידים שעדיין לא מצליחים לקרוא בלי ניקוד. סליחה? וואו, יפה. אבל לא יכול להיות שהיום תלמידים ילמדו רק עם ספרים. ליבה דיגיטלית. אבל אל תשכחו את ה... סעיד, לא שכחנו. התוכנית עשירה בלימוד ותרגול נושאים לשוניים. אז בטח אין... דווקא יש. משחקים, סרטונים ואפילו פודקאסט. אז... קניתי. חדש ממתח. עברית לחטיבה. תוכנית חדשנית לדוברי ערבית ללימוד עברית בחטיבת הביניים המשלבת סביבה דיגיטלית וחוברת לימוד. והכל מותאם למחשב ולטלפון הנייד. אז מה? לא תרוצו ללמד? נו, אם אתם מחכים, חייב לרוץ. שיעור עברית.